שלום לכולם, שיהיה השיעור לרפואה שלמה לברכה רינת בת פיינה רחל חיה יפה בת ויקטוריה מרים וירמיהו אברהם בן מסעודה, שהקדוש ברוך הוא שלח להם רפואה שלמה ורפואת עזרא בן יהודה הלוי ושמעון בן פרלה ואדמו"ר יזיד בן אסתר והרב מקליבלנד, השם שלו לא רפואה. ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. חז"ל אומרים, כשיש דין למטה, אין דין למעלה. כשבני אדם, בני אנוש, מתנהגים במידת הצדק והיושר, הקדוש ברוך הוא לא צריך להגיב מלמעלה. אבל כשבני אדם למטה אין אצלם לא צדק ולא יושר, אז השם יתברך מתערב כדי לכונן את הצדק בעולם. ועוז מלך משפט אהב, אתה קודנת משרים, משפט וצדקה ביעקב, אתה עשית. הקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה הקדושה, את המשפטים, את הקוד של ההתנהגות הנכונה בין אדם לחברו, בין איש לאשתו, בין שכן לשכנו, בין פועל למעסיקו, בין מעסיק לפועלו, בין בני אדם, כדי שהוא לא יצטרך לרדת ולטפל, משום שכשהקדוש ברוך הוא יורד ומטפל בדרך כלל, זה כבר כשהאנושות פגמה, ואז מגיע מבול, ואז מגיע העונש של מהפכת סדום ועמורה, אדמה וצבויים. אז השם יתברך בא ואומר, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, תשים להם את זה, תשים את זה לפניהם כשולחן ערוך, שילמדו טוב את ההלכות, משום שהחיים שלהם, החיים של האדם, תלוי בהתנהגות שלו, בינו לבין הזולת שלו. אנשים לא יודעים כמה אפשר לקלקל ולפגום אם לא מתנהגים במשפט, באמת, ביושר. רבנו הארי, רבנו יצחק לוריא אשכנזי, שבא לגור בצפת, גדולי העולם למדו אצלו. כל הצדיקים של צפת בתקופה ההיא, מרן רבי יוסף קארו. רבי יוסף קארו לפני כן, כן, אבל רבנו הארי הגיע, התאספו כל החבריא קדישא, והאנשים היו מגיעים, הוא היה רואה בן אדם במצח שלו, אומר לו הכל. והיו שני אחים קדושי העליון בצפת, רבי משה גלנטה ורבי אברהם גלנטה. אז בצפת, המומחיות של העיר, היו מגדלים תולעי משי, היו להם חוות גידול של תולעי משי, והיו מייצרים את המשי האיכותי ביותר באימפריה העות'מאנית דאז. משי. ורבי משה גלנטה, אחיו, רבי אברהם, היה תלמיד של רבנו הארי, והוא סיפר בבית, משפחה, אתם יודעים, רבנו הארי, מה שהוא רואה, הוא אומר לבן אדם, תתקן את זה ואת זה, לתקן את הנפש, ואפשר להגיע איתו לתיקונים מושלמים. רבי אברהם, רבי משה גלנטה היה ענב שבענבים, אומר, אם הצדיק הזה יכול
לתקן? אני בטל ומבוטל אליו, אני הולך אליו, שיגיד לי מה אני צריך לתקן. נכנס לרבנו הארי, תפס לו את היד, נשתק, רבנו הארי, משך, לא. רבי משה הוא מהדיינים של צפת. אמר לו, כבוד הרב, שמעתי עליך גדולות ונצורות, תן לי תיקון לנשמתי. אמר לו, רבנו הארי, מי אני שאני אגיד לכבודו שהוא דיין גדול בעיר ורב, מה לתקן? לא, בכל זאת תגיד לי. הרים הארי את העיניים שלו, הסתכל במצח, אמר לו, מה אני אגיד לך? אני רואה שכתוב לך על המצח, גזל. מה? הדיין של העיר, גזל? הזדעזע. רץ מהר למפעל שלו, מפעל של משי, במפעל שלו כולם, כל העובדות שם, היו נשים טובות, עושות את החוטים, כולם צדקניות, נשים, הוא מפרנס את הילדים שלהם, והוא נותן להם את התנאים הטובים. נכנס, הלך למשרד שלו, יש לו במשרד קופסה מברזל עם כסף, לקח את כל הקופסה, אסף את כל העובדים, אספת חירום, שם את הכסף על השולחן ומתחיל לבכות. אומר, מוריי ורבותיי, כל ימיי לא גנבתי פרוטה מאדם. מי שחושבת שלא התנהגתי איתה ביושר, בצדק, חושבת שמגיע עליי יותר, ואני חס ושלום, אני מתחנן שתבוא, וכולם בוכות, מתרגשות, איזה אצילות. אומרות לו, רבנו, אתה כמו אבא עבורנו, אתה שום דבר. אומר, אני מתחנן בפניכם, אל תגרמו לי להגיע לגיהינום, מי שחשבת שמגיע לה שתבוא תיקח. קמה אישה מבוגרת, קרבה לשולחן, לקחה שתי מטבעות זהב, חזרה למקומה. אמרה לו, כבוד הרב, אין לי טענות עליך כי אתה לא אמור לדעת, אבל אני, בזריזות שלי בידיים, אני עובדת בקצב מהיר פי שתיים משאר הפועלות. ואני לוקחת שכר, כמו כולן. אמר לה, ברוכה תהיי לשם שלקחת, שהצלת אותי מגזל. טוב, החזיר את הכסף. הלך לבית המדרש, רבנו הארי מתפלל מנחה. רק רבנו הארי גמר את התפילה, מסתובב, מסתכל עליו, רץ אליו, מחבק אותו, אומר לו, הלך, זהו, אין לך כבר את האותיות גזל על המצח. אתם מבינים? רבי משה גלנטי. רבי משה גלנטי. גדול שבגדולים, דור דעה, זה לא... אנשים בני דורו של מרן הבית יוסף. ורבנו הארי אומר לו, כתוב לך על המצח גזל חס ושלום. כמה בן אדם צריך להיזהר בעולם הזה מהדברים האלה? כמה אדם לוקח מחברו, לא מחזיר, מעכב אצלו, אומר, חושב שאם בית משפט פה נותן את הצדק, אז זה שלך. לא. מה תענה בשמיים לקדוש ברוך הוא? זה השאלת השאלות שאדם צריך לשאול את עצמו. מה נענה לאחותינו ביום שידובר בה, כשהקדוש ברוך הוא יבוא? אדם פה אומר, יאללה, אני אכה אותו, הוא לא שילם לי, אני אקח באבי אביו, ריבית, ריבית דריבית, אנשוך אותו, גרם לי הפסד. טוב, בית משפט נתן לו, הצדיק אותו, חושב את עצמו חכם. אומר, הנה, הבכתי. יצא משם, זה האדם הזה כשיגיע לבית דין של מעלה, ייכנס לגיהינום. הוא והשופט שזיכה אותו. משום שאצל השם יתברך, דין פרוטה כדין מאה. אין הבדל.
אין הבדל בין פרוטה למאה, מי שלא מתנהג ביושר, הקדוש ברוך הוא עתיד לתבוע את הדין ממנו. אומר הנביא, וקבע את קובעיהם נפש. הקדוש ברוך הוא יגזול כביכול את החיים של האדם, ממי שגוזל את האחרים. זה לא צחוק, בין אדם לחברו. הנציב מוולוז'ין אומר, שעל בן אדם לחברו, אדם משלם בעולם הזה. הקדוש ברוך הוא לא מחכה לעולם הבא. מתחיל לשלם בעולם הזה. לפעמים בן אדם חושב, אני חכם. ואיתם הוא לא מבין מאיזה מחלות מגיעות עליו, איזה כאבים, צער עם הילדים. זה. בן אדם לחברו, משלמים פה. משלמים פה. אדם צריך, אומרת המראה, מן דבעי למהיבי חסידה, אתה רוצה להיות חסיד? לקיים מילה דנזיקין. מילה דנזיקין, אנשים חושבים שכדי להיות חסיד ועובד השם, צריך להתפלל תפילת 18 ל-3 שעות. להיות חסיד ועובד השם, זה שאין אדם בעולם שיכול לבוא ולטעון טענה שאתה חייב לו. היה אחד מחסידי ברסלב, כמה דורות לפנינו, רבי אפרימל קראו לו. פעם, הגיע בלילה הביתה, וראה תרנגולת ישנה על מפתן הבית. מרוב עדינות נפש שהייתה לו, הוא אומר, אם אני אגיע ואני אפתח את הדלת, היא תתעורר מסכנה, אני אעשה לגזל שינה. הלך ישן בקצה של של השביל. חמפשים אותו בני ביתו, 4:00 בבוקר. איפה הוא? הוא לא במיטה. רצו לחפש אותו, הוא אותו שוכב בשביל, בכניסה. חשבו שהתעלף, מסכן, העירו אותו. אמר להם, לא רציתי להעיר את התרנגולת מסכנה משנתה, עד שהיא מצאה מקום לישון. אצילות. אצילות נפש זה גם, זה לא משנה אם יסתכלו עליך, לא יסתכלו, הוא לא ידע מי מסתכל עליו. ראה תרנגולת, תרנגולת, עוצם את העיניים. ורחמיו על כל מעשיו. חסד של השם זה להתעורר, להיות ער, להידבק במידת הרחמים. הלבוש הגדול של השכינה, הלבושים, בורא עולם, מאיר, יש לנו את הערת הספירות, יש לנו את האדם קדמון, את העולמות, אחרי זה את הספירות הקדושות, ויש לנו אדם תחתון. כך כתוב בספרי הקבלה. כל מה שיש, זה מגיע בסוף לאדם. רק שהאדם הזה, הוא רוצה שהאור של השכינה יתלבש בו. יש לנו 13 לבושים, איך השכינה מאירה ומתלבשת באדם. מלבושים, בגדים. אומר רבנו משה קורדובירו, זה ה-13 מידות, השם, השם, אל, רחום וחנון, ערך, אפיים ורב חסד ואמת, נוצר חסד, לאלפים, נושא אבון, מפשע, וחטאה, ונקה. 13 המידות, זה הלבושים שהקדוש ברוך הוא מלביש בהם את הנשמה. אנחנו מברכים את הקדוש ברוך הוא שהוא מלביש ערומים. יש לנו כל בוקר. חוץ מהבגד החיצוני מבד שאנחנו שמים, אנחנו צריכים עוד לבוש. לפעמים בן אדם שיש לו חום, גם אם יש לו לבושים, קר לו. זה לא משנה. יש לבושים פנימיים של הנשמה, שהלבוש הזה אי אפשר לזכות לו, אם לא תעשה את הקוד רחום, חנון, ערך אפיים, רב חסד, אמת. אם לא תעשה את זה, אתה לא יכול לקבל את האור של השם יתברך. רבנו משה קורדובירו כתב ספר, שנקרא תומר דבורה. למה דבורה, הנביאה,
הייתה שופטת את עם ישראל, היא הייתה יושבת בחוץ, כדי שלא יהיה ייחוד, מגיעים גברים לשאול את השאלות, אם זה עץ עם ענפים גדולים, זה יכול להיות איזו התייחדות, אז היא יושבת תחת התומר, קצת צל, תחת התמר. אז רבי משה קורדובירו קרא לספר שלו תחת התומר, כן? את תומר דבורה. התמר של דבורה הנביאה, שהייתה גדולה מאוד במעלתה. הספר הזה אמר רבי חיים מצאנז, מי שילמד בספר הזה לא יחלה במחלה הנוראה. לא יהיה לו סרטן. ספר הזה, רבינו משה קורדובירו, תומר דבורה, ספר קטן, אפשר ללמוד אותו פעם ב-30 יום. זה ספר שמדריך אותנו איך להידבק במידות העליונות, איך אתה תהיה רחום. אומר הקדוש ברוך הוא, מה אני רחום? אף אתה רחום. מה אני חנון? אף אתה חנון. השם רוצה שאנחנו נשתמש בלבושים שלו. אנחנו רואים בכל הפרשה, הקדוש ברוך הוא, אחרי מתן תורה, אנוכי השם אלוהיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים. הקדוש ברוך הוא, זה מלך המלכים של העולם. היום בן אדם הולך לראש ממשלה, אומר לו, אדוני ראש הממשלה, אם הוא יבוא ויגיד לו, אדוני ראש הממשלה, אתה המלך, אתה גדול, אתה חזק, הוא ישמע אותו. אבל אם הוא יבוא ויגיד לו, אדוני ראש הממשלה, יש לי תרנגולת, והשכן שלי לקח לי את הביצה, ראש הממשלה אומר, עזוב אותי, אם למה, אתה בא להטריד אותי עם העניינים האלה? לך, יש תחנת משטרה, יש בית משפט, מה אתה בא אליי? אבל הקדוש ברוך הוא, מלך אוהב צדקה ומשפט. אתה יודע במה אתה נותן לו שבח, להשם יתברך? בזה שאתה מתנהג בצדק ובמשפט. הקדוש ברוך הוא נקדש בצדקה. מה זה הוא נקדש בצדקה? אנחנו אומרים את זה בתפילה, היה נקדש בצדקה. כשאתה נותן צדקה, אתה כאילו עכשיו שר את השיר לבורא העולם. כשאתה מתנהג באמת ביושר, גם שזה מכאיב לך, פוגע לך בכיס, אתה יכול להתחמק, אתה יכול לבוא ולספר סיפורים, לבוא ולהגיד, לבן אדם, אתה לא עשית את זה ואת זה בעבודה, אז מגיע לי פיצוי, אתה מבקש איזה פיצוי מוגזם, אתה יודע שאתה יכול למרוח אותו, הבן אדם מפחד. מה אתה חושב, שאתה יצאת חכם, שחסכת כסף, לא חסכת כלום, הכסף הזה אתה תאבד אותו אחרי זה בעניינים רעים, בבריאות השם ישמור, בתרופות, לא יודע, אין. זה לא שלך, זה כסף שלו. לתת לפועל שכרו, פועל עבד אצלך, ביומו תיתן שכרו. בן אדם עבד, עשה מלאכה, אליו הוא נושא את נפשו, חכה הבן אדם למשכורת, להאכיל את הילדים שלו, אתה יודע מה יש לו בבית, גם אם הוא מיליארדר, גם אם הוא פועל אבל, הוא הולך, הוא פנסיונר, הוא לא רוצה להשתעמם בבית, הוא פועל, הולך לעשות עבודות אצל אנשים. יש לו 10 בתים, יש לו נהג, לא משנה. אם לא תיתן לו את שכרו, עברת עליו מן התורה. בלילה, סיים את העבודה, ביומו תיתן שכרו. בעל שדה חמד, רבי חיים חזקיהו מדיני, היה רב בחברון. כשהוא נפטר, אפילו המוסלמים הגיעו בלילה, ניסו לחטוף את הגופה שלו, רצו לשים אותם במסגד, כדי לעשות אותו קדוש אצלם, מרוב שהוא היה מפורסם בקדושתו. הוא היה רב בחצי האי קרים, איפה שהרוסים פלשו באוקראינה, לקחו אותו, את החצי האי הזה. ואיזה יום, הוא לקח את הנעליים שלו, נתן אותם לסנדלר שיתקן. היה לו בחור בנעל, נתן לסנדלר. הסנדלר גמר לתקן, ראה את אשתו של הרב עוברת ברחוב.
אמר לה, קחי את הנעליים, תביא לבעלך הרב, אולי הוא מסכן, הוא לא יכול לצאת בגלל שאין לו נעליים. הוא שם את הנעלי שבת שלו, יצא. הגיע בלילה, אשתו נותן, אמר לה, שילמת? אמר לו, לא היה לי כסף עליי. מה זה לא היה לך כסף? איך לקחת את הנעליים? מה אם ביומו תיתן שכרו? גמרת העבודה? הלך הרב, איפה הוא ימצא את הסנדלר? הוא לא יודע, הסנדלר הזה עובד ברחוב, קרים, חצי האי קרים זה עיר, גדולה. הלך הרב, חפש, דופק בבתים של האנשים בשכונה, אתם יודעים איפה גר, נחום הסנדלר, לא, דופק. 12:30 בלילה, עד שנודע לו בדיוק איפה הוא גר, הלך אליו, דפק אצלו בדלת, מחילה שאני מעיר אותך, אני לא יכול לישון על המיטה שלי, אם לא שילמתי, ביומו תיתן שכרו. יכול לחכות למחרת בבוקר, ללכת, להביא לו לסנדלר, לא, ביומו תיתן שכרו. 6 שעות מחפש, מסתובב ברחוב מסכן, כדי לחפש איפה גר הסנדלר. זהירות בדיני ממונות. ועוז מלך, משפט האב. אתה מתיירא מהשם יתברך, שהוא נתן את התורה. בורא עולם מזהיר אותך, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. יש לך מישהו שעובד אצלך, לא תרדה בו בפרך. מה זה לא תרדה בו בפרך? בן אדם יש לו פועל, עובד, מקבל משכורת גלובלית חודשית. עכשיו, אין לו איזה ציווי ספציפי. מגיע עובד, גמר לעבוד הכל, ניקה, הכל נקי, טיפ טופ. אומר לבעל הבית, כבודו צריך עוד משהו? יש משהו שאני יכול לעזור? לא, אבל תשב פה בכיסא, אם אני אצטרך משהו אני אפנה אליך. זה עבירה חמורה זה. למה לצייר אותו? למה להושיב אותו ככה? בן אדם יזדרז, גמר הכל. תשב פה. זה לא תרדה בו בפרך, זה לרדות. בלי לשים לב, לא שמים לב, עושים דברים כאלה. תשאר פה. מה תשאר? תגיד, אם אני אצטרך, אני אקרא לך, אתה יכול ללכת, תלך, תאכל משהו, תנוח. לא, תשאר פה, לידי. למה? זה עבודת פרך. זה לא עבודה פיזית, לא תרדה, זה רדיעה. זה אדם כזה, מרגיש שהוא נמצא מסכן במחנה ריכוז. בן אדם מצמיד אותו, אומר לו, אל תזוז מפה, תשאר פה. לא תרדה בו בפרך. יתום ואלמנה לא תענון. הבעל שם טוב הקדוש. אתם יודעים, הוא היה הולך מדי פעם, לא מגלה את הזהות שלו, והוא הולך לכל מיני מקומות. תקן, רואה מה צריך לתקן בעיר, מחזיר בתשובה את פלוני. איזה יום, הבעל שם טוב, ערב שבת, נוסע עם התלמידים שלו בעגלה, פתאום כל ההשגות של הקדושה שיש לו, הוא רואה הכל ברוח הקודש. פתאום נעלם ממנו, מרגיש כאילו מחקו לו את כל הדיסק. הוא אומר לו, הנהג, העגלון, לאן ללכת? הוא אמר לו, לא יודע. התבלבל ככה, כבר שבת מתקרבת, יום שישי אחר הצהריים, והם בדרך. אומר לו, העגלון, מה אנחנו עושים? אומר לו, תסתכל אם יש פה איזה בית של יהודים באזור פה. טוב? העגלון מתקדם, רואים בית עם מזוזה, והבעל שם טוב אומר לדפוק בדלת של הבית. דופקים, יוצא איזה איש מגושם, בריון, צועק, מה אתם עושים פה? אומר לו העגלון בתחנונים, יהודי, אנחנו פה נמצאים פה, יש איזה צדיק מפורסם מאוד, הבעל שם טוב עם כמה תלמידים,
נתקענו, אין לנו איפה לעשות שבת. תן לנו, יש לנו, אנחנו נביא קצת אוכל וזה, נסתדר. תתחיל לצעוק, מה פתאום? וזה. אתם מגיעים, מפריעים לי. הם בוכים. הבעל שם טוב יצא מהעגלה, מתחנן, אל תגרום לנו לחלל שבת. טוב, תכנסו פה לחדר הזה. אני לא רוצה לשמוע אתכם כל השבת, אל תפריעו לי. טוב? נכנסים, מסכנים, שמים. איפה יש לישון על הרצפה? שם להם כמה סמיכות שישנו על הרצפה. הבעל שם טוב רואה את זה, אומר, וואי, ככה שבת נעשה. כן? אחרי כמה דקות, הבעל שם טוב דופק על הדלת, כי הוא אמר להם לא להפריע לו, דופק. הוא בא, כן, מה אתה רוצה? אני מתחנן לפניך, צריכים להדליק נרות שבת. תן לנו שתי נרות. הוא לוקח שתי תפוחי אדמה, עושה חור ככה, שם להם קצת שומן, תהילה, קחו. תפוח אדמה, ולא פמוטים, לא כוסות עם שמן. מגיע זה, הבעל שם טוב שר לך דודי, הוא מגיע, צועק בדלת, שקט אמרתי, מפריעים לי. הבעל שם טוב עם דמעות, מרטיב את הפנים שלו בדמעות. אחרי הזה בגסות פותח את הדלת, זורק להם חתיכת לחם, לא לחם משנה, לא חלות, לא כלום. כך על מחרת בבוקר. הם רק מרימים את הכל, שרים איזה זמירות שבת, ישר הוא צועק. סעודה שלישית, הבעל שם טוב התפרק, בוכי, בוכי. נגמר שבת, הבעל שם טוב אמר, יאללה, רק נבדיל ונברח מפה, נברח. מתחיל לעשות הבדלה, פתאום הדלת נפתחת, והכפרי הזה, עם בגדי לבן, נראה כמו מלאך, עם חיוך, אומר, רבנו הבעל שם טוב, בכבוד, מלווה מלכה. הבעל שם טוב מתחיל להתייפח בבכי. ככה הרסת לי את השבת, ולא נתת לנו להתפלל, לא נתת לשיר. פתאום עכשיו, רבנו מלווה מלכה? תגיד לי, מה אתה מטורף? אתה סדיסט? אמר לו, כבוד הרב, תיטול ידיים למלווה מלכה, אני אסביר לך אחרי זה. טוב? הבעל שם טוב נכנס, איזה שולחן יכין, איזה שולחן, איזה כמה סלטים, כמה מגשים, ואשתו הצד נראית כמו מלאכית, שכינה על פנים שלה. יושב, הבעל שם אומר, אני לא יכול להתחיל לאכול, עד שתגיד לי. אמר לו, אני אגיד לך כבוד הרב. אמר לו, אתה זוכר שלפני 30 שנה הייתה ילדה יתומה שקראו לה שרה בבית שלך? שההורים שלה מתו, ולא היה לה זה, ואתה לקחת אותה. כן? זוכר? בטח זוכר. הילדה הקטנה הזו, היה לה איזה יום קינים בראש. ואשתך לקחה אותה, סירקה אותה עם הילדים, ועם המסרק, מעבירה לה ככה על הראש, מושכת את השערות, להוציא את הקינים. והילדה זזה, ואשתך תפסה אותה, תפסיקי לזוז, נתנה לה סתירה. והילדה צורחת, בוכה. ואתה היית נוכח בחדר, לא אמרת כלום. הילדה הזאת היא יתומה. אין לה אמא, אין לה אבא. לא, צריך להוציא קינים, אבל לא ככה מתנהגים. לא אמרת כלום, אתה התחייבת מיטה בידי שמיים, אתה ואשתך. הילדה הזאת, מהכאב הזה, מהצער, ברחה איזה יום מהבית של הבעל שם טוב. אומר, אחת התחתנה איתי, אני צדיק נסתר. אומר, וגילו לי בשמיים, ואומר, אשתי סבלה מהכאב הזה, שנים מסחבה את זה עד שהיא התגברה במחלה. ואני אמרתי שאני צריך לעשות לך תיקון בעולם הזה, שלא תאבד את העולם הבא שלך. ולכן, כשאתה היית בדרך, הלכו לך כל המוחין, שאתה לא תדע כלום מה נעשה איתך, והקדוש ברוך הוא זימן אותך פה, ועברנו לך שבת שחורה, כדי לחפר על הצער של יתום ואלמנה לא תענון. הבעל שם טוב קם, נשק אותו, עשו סעודת מלווה מלכה עד הבוקר, כל הלילה, שרו לשם, רקדו,
רבה השם טוב נשק אותו, אמר, תודה רבה, כמה לימדת אותי. כן, כמה אדם צריך להיזהר? יתום זה צחוק יתום? אלמנה זה צחוק? זה לא צחוק. אישה אלמנה, או יתום, כשנותנים לו סתירה, הוא לא מקבל סתירה אחת. מה שבן אדם מרגיש אחד, הוא מרגיש שתיים. למה הוא מרגיש? אני חסר הגנה, חסר הגנה. לכן הוא עושה לי את זה. אז זה עוד יותר הצער שלו. לכן זה כפול. יתום ואלמנה לא תענון, כי אם ענה, תענה אותו. למה ענה, תענה? ענה אותו. לא, העינוי שאתה עושה לבן אדם אחר, אצלו זה פי שתיים. ממילא, צעוק יצעק אליי. הצעקה שלו היא גם פי שתיים. ממילא, שמוע ישמע, צעקתו גם השמיעה. שמשמור בחרה אפי, והיו נשיכם אלמנות, בניכם יתומים. בורא עולם קורא לעצמו אבי יתומים, דיין אלמנות. בין אדם לחברו. אחרי מתן תורה, הקדוש ברוך הוא אומר לנו, אל תחשבו שעבודת השם היא רק בשמיים. עבודת השם היא בין אדם לחברו, בין אדם לחברו. הדרך לעבוד את השם יתברך זה להיות אנושי, אנושי, בין אדם לחברו. לעזור איש לשני. חמלה, חמלה על העני, חמלה על המסכן, חמלה על החלש. אומר רש"י, יתום ואלמנה לא תענון, דיבר הכתוב בהווה. לא חייב להיות יתום ואלמנה. זה יכול להיות אדם נכה, זה יכול להיות ילד בכיתה שלך שהוא מנודה חברתית, שהוא מסכן, כשפוגעים בו, הוא מרגיש אומלל. חלש של הכיתה, אדם הוא, ואז הוא מרגיש, אומר, ככה הוא עושה לי, יכול להיות אדם בחברה שיש, הוא סובל מאיזה בעיה, חיצונית, פנימית, ואנשים מזלזלים בו. אומר, כל זה נכלל בכלל יתום ואלמנה. כמה אדם צריך להיזהר מהדברים האלה? זה הדינים, זה מה שאומר הזוהר הקדוש, אומר, אם יש משפט למטה, אם אתה מתנהג בדין, ביושר, אין משפט למעלה. אבל אם אדם מתנהג כאילו אין בורא עולם, אז הקדוש ברוך הוא מעורר עליו דינים, השם ישמור, ומראה לו בדיוק את הכיוון. צריך אדם להיזהר, בבין אדם לחברו, הזהירות שלנו בבין אדם לחברו צריכה להיות זהירות מופלגת. בן אדם, כשהוא קונה אתרוג, הוא לוקח זכוכית מגדלת, לופה, הוא מסתכל עליו שאין בו חס ושלום איזה פגם ולו הקטן ביותר. אחרי זה הוא לוקח את הלולב, בודק אותו, את הערבות, את ההדסים, וקושר אותם, ומשפח אותם. וכשמישהו בא ומספר לך איזה משפט לשון הרע על מישהו, אתה מדקדק ככה בהלכה, שזה נקי ככה, אתה סופר את המילים שלך לפני שאתה מעביר ביקורת על בן אדם? אז מה המשחק הזה? אומר לך הקדוש ברוך הוא, זה מה שאני דורש ממך. מה ביקש ממך השם? לעשות הטוב. אומר הנביא, יש אנשים שמתענים, הלא יום זה צומק רעהו, פרוס לרעב לחמך, ועניים מרודים תביא ביתה. אדם רעב, תביא לו אוכל. אז תקרא, ואדוני יענה. אתה יודע מתי הקדוש ברוך הוא יענה לך? כשאתה תרחם על מסכנים. כל המרחם על הבריות, מרחמין עליו מן השמיים. זה סגולה גדולה. אדם נמצא בשעה צרה, רוצה שישם ירחם עליו, יוציא אותו. ירחם אפילו על בריות, אפילו חתול רחוב שמסתובב, הוא בריאה של השם. תרחם עליו. אתה רוצה שהשם ירחם עליך? קח את החתול רחוב הזה, יש לך קצת אוכל שנשאר לך, שים לו בצד, תביא לו לאכול.
תגיד לו לאכול, השם ירחם עליך. למה אתה מרחם על בריאות של השם? הוא ירחם עליך. כל התורה כולה היא לפתח את הרגשות של הלב, להיות אנושיים. זה התורה. התורה לימדה את עם ישראל להיות אנושיים. חז"ל אמרו, עם ישראל יש להם שלושה מעלות, ביישנים, רחמנים, גומלי חסדים. כל מי שאין לו את זה, הוא לא שייך לעם ישראל. לא אמרו, עם ישראל מתפללים לקדוש ברוך הוא כל הזמן, מי שלא מתפלל הוא לא יהודי. לא. מי שהוא לא גומל חסדים, מי שאין לו גמילות חסד בנשמה שלו, יש לו בעיה. מי שהוא לא רחמן, תראו איזה עם ישראל, איזה רחמנים אנחנו. עברו 70 שנה מהשואה, כבר שכחנו מה עשו לנו, כבר תראו כל כך הרבה ישראלים גרים בברלין. מה? זה לא שיהודים טיפשים. לא. רחמנים, סולחים. אומרים, לא נותרים. אומר הרמב״ם, הדרך של עם ישראל זה לסלוח, לא לנטור, לא שומרים. אצל הגויים, ועברתם שמורה נצח. אתם יודעים שאצל הבדואים יש נקמת דם? אפשר לנקום נקמת דם עד 50 שנה. עד 50 שנה. בן אדם הרג מישהו מהמשפחה השנייה, אז מותר להם, למישהו מהמשפחה, להרוג מישהו מהמשפחה הזאת, עד 50 שנה נקמת דם. הם קוראים לזה כבוד. אתם מבינים מה ההבדל בין יהודי לגוי? שלא עשה לי גוי. תיקח צרפתי. ומתחשבים בהם על הנקמת דם. מורידים את זה מרצח להריגה. אתה מבין? השם ישמור. זה הדרך שלנו, של עם ישראל, היא כל כולה רחמים, שוכחים, מוחלים, סולחים. אומרת הגמרא, גוי לא מוחל אפילו על פחות משווה פרוטה. יהודי, תגזול ממנו פחות משווה פרוטה, תיקח לו שתי אגורות, הוא לא יגיד לך כלום. גוי על שתי אגורות ירדוף אחריך. הוא לא מוחל, הוא לא יודע לסלוח, הנשמה שלו לא מחוברת למושג של עולם הרחמים. הרוחניות אצלהם, אצל הגויים, היא סוג רוחניות אחר. הרבה פירושים למילה רוחניות. וזה טעות. היום אומרים לך בהגדרות, בשיחת בני אדם, איך אתה מגדיר את עצמך? בן אדם אומר, אני מגדיר את עצמי רוחני. למה רוחני? כי הוא צייר, הוא אוהב לטייל במוזיאונים, אז הוא רוחני. אתה מבין? זה רוחני. הוא רוחני למה? כי הוא נמשך רק לניגון של פסנתרים, אז הוא רוחני. זה לא רוחניות. זה רוח, זה לא רוחניות. אנשי בוהמה זה אנשי שיש בו בהמה. זה מה שאמרתי. זה לא אנשי בוהמה. אני בוהמה. אני בהמה, הוא רוצה להגיד, אבל... זה אנשי הבוהמה. הרוחניות עוברת, הדרך לרוחניות עוברת דרך בני אדם. בתורה, אדם שנתן לאלמנה, אדם שנתן ליתום, אדם שנתן, עזר לעני, אדם שנתן צדקה, הפנים שלו מהירות, כמו השמש. הפנים שלו מהירות. מהירות כשמש וכירח. כתוב בברייתא שהיה איזה תנא שעשה תעניות על גבי תעניות ורצה לדעת מי שכן שלו בגן עדן. אמרו לו, יש אחד קוראים לו בן ננס הקצב. הוא השכן שלך. הלך, נסע לראות מה זה בן ננס הקצב הזה, מה זה? ראה, היה אדם קצב. הוא רב גדול, מלמד בישיבה, יש לו מאות תלמידים. אבל מה הוא עושה בננס הקצב? הוא עוזר לאנשים. איזה יום פגש איזה צדיק אחד מהגמרא, פגש את אליהו הנביא באמצע השוק. אמר לאליהו הנביא,
אליהו, אליהו, אני פה בשוק כאן כל יום, תגיד לי אתה, שאתה מלאך, שאתה רואה הכל בשמיים, תגיד לי מי פה הצדיק הכי גדול בשוק, שאני יודע להתחבר איתו. מי פה הצדיק הכי גדול? מי פה בין העולם הבא בשוק הזה? תסתכל אליהו הנביא, יש שם הרבה אנשים עם זקנים, וזה הוא לא אמר, הוא אמר לו, אתה רואה את שני האחים האלה? אלה בני העולם הבא. אמר לו, באמת? אמר לו, כן. טוב, אליהו הנביא הלך, הלך לשני האחים האלה, אמר להם, מה המעשים שלכם בכל יום? אמרו לו, אנחנו אנשים פשוטים, מה אתה רוצה מאיתנו? לא, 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 מה מעשיכם? אמרו לו, אנחנו, יש לנו כלל, יש לנו פה חנות בשוק, אבל כל בוקר אנחנו לוקחים את הסחורה, שמים בחנות, לפני שאנחנו מסתדרים את הבסטה, אנחנו עוברים בין כל החנויות, ואנחנו אומרים לכל אחד, בוקר טוב, שלום, מה שלומך? עכשיו אם אנחנו רואים אחד שיש לו פרצוף תשעה באב, מה קרה? אומר, זה השכן שלי, עצבן אותי, הביא את אותה סחורה שאני הבאתי. אנחנו מהר הולכים, מביאים את שניהם, פייסים אותם, שים להם איזה לחיים קטן גרה, ואומרים, תשמע, אתם תמכרו באותו מחיר, כדי לא זה, ומסתדרים את העניינים, וממשיכים הלאה. ואנחנו עוברים, אנחנו לא עוזים את המוכרים בחנות, אם הוא לא אמר שלום עם חיוך מאוזן לאוזן. ככה עושים כל יום. אליהו הנביא, הוא מהשמיים, הוא יודע בדיוק מה זה העולם הבא. מסתבר שלמעלה בשמיים יש מושגים אחרים מי זה העולם הבא. בן אדם, הישועה שלו תבוא, תתפלל לשם, אני לא אומר, אבל לא רק מתוך תפילה. התפילה, הישועה שלך תבוא מבורא העולם, כשאתה מרנין לב אלמנה, אתה משמח יהודי, כמו שעכשיו עשית, כן? זה טוב. לתת לבן אדם, היה גאון אחד גדול, קראו לו רבי חיים עוזר גרודזינסקי, הוא היה הרב של וילנה. הוא כתב ספר שנקרא אחי עזר. אחי עזר הזה, זה אחד מהספרים הגאוניים ביותר שיצאו. והוא הוציא חלק ראשון, חלק שני, והוא היה סופר פורה ביותר. הוא נתן את כל כולו לצדקה. היה כותב, אומרים שהוא כתב, בתקופה שהוא היה הרב של וילנה, 60,000 מכתבים. הוא היה כותב, הוא היה שולט בשני ידיו. הוא היה כותב גם ביד ימין וגם ביד שמאל. אומרים שהוא היה כותב בכל יד מכתב אחר, והיה מקריא למזכיר שלנו את המכתב השלישי לכתוב, והוא היה כותב וחותם. כדי לעמוד בקצב, למה? הוא היה הרב של וילנה, בין מלחמת העולם הראשונה לשנייה. היה פליטים, כל עם ישראל זז ממקומו, אתם יודעים מה זה? מה שקורה בסוריה, כל אירופה זזה. כל האנשים זזו ממקום למקום, אין אנשים מה לאכול, אין אדם מגיע, כבוד הרב, תמצא לי דירה, כבוד הרב, אין לי נעליים לילד. כל הזמן היה רק כותב. אז בא אליו איזה רב, אמר לו, כבודו, למה אתה לא כותב חידושי תורה? אמר לו, הרב, בוא אני אראה לך את הספרים שאני הולך איתם לבית דין של מעלה. פתח לו את הארכיון, והוציא לו את העתקים. אמר לו, אם זה החידושי תורה הכי יפים שהקדוש ברוך הוא רוצה. חידושים, תורה זה יפה, בנה. יש אנשים, לא אלמן ישראל, יש אנשים שמלמדים תורה. אבל לכתוב מכתב, כדי שעוד איזה יתומה תקבל זוג נעליים, כשעוד איזה בחור ישיבה, יקבל סמיכה, יקבל חולצה, יקבל ארוחה חמה, זה התורה שלי, זה האחי העזר. למה הוא קרא לספר שלו האחי העזר? אחי עזר, לעזור. גם התורה שלנו צריכה להיות תורה של חסד. תורה שאין בה שלילי. יש אנשים, אתה הולך שומע את הדרשה שלהם, כמה רע מדברים על עם ישראל. כמה כלכלים, זה ככה, זה ככה, זה בהמה, זה טרפה, זה נבלה. תורת חסד על לשונה. התורה שלנו צריכה להיות טובה, נעימה, מעוררת, מעודדת, משמחת. ככה אדם צריך ללכת. אדם הולך ברחוב, שמי שפוגש אותו, שמח בליבו, נותן לו טוב. אתה רואה מישהו, תברך אותו, תגיד לו בוקר טוב. אל תגיד רק מילים, תגיד בוקר טוב ככה, עם ניגון.
לא, בוקר טוב. אתה הכנסת לבן אדם עוד יותר עוגמת נפש אחרי שאמרת לו כזה בוקר טוב. למה הוא אומר? מה עשיתי לו? למה הוא אומר לי כזה בוקר טוב מעולץ? זה בוקר טוב גם. בוקר טוב, אחי היקר, מה שלומך? איך אתה מרגיש? לא עם סטופר ככה, אתה רוצה כבר לברוח. שמברוך אותך, שיהיה לך יום מוצלח. כל מה שאתה עושה, אתה תצליח היום, בעזרת השם. וגם אחר. אתה הלכת. אמרת לבן אדם כזה בוקר טוב, הוא מרגיש אריה. הוא הולך, שימחת אותו. נתת לו על הבוקר, עשית לו את הספתח שלו. כן? זה התורה כולה. לבן שיניים מחלב, אומרת הגמרא, גדול המלבין שיניים לחברו, עושה לו חיוך ככה, שהוא רואה את השיניים שלו הלבנות, יותר מאדם שהשקע את חברו כוס חלב. שמח אותו. נתן לו הרגשה שהוא רצוי, שהוא אהוב, שהוא נחמד. זה החיים של האדם. להרנין לבבות עגומים. שמח אנשים. לתת להם תקווה לחיים. מי שהולך בדרך הזה הוא האהוב. ולכן זה נשמח לעשרת הדיברות פרשת משפטים. זה מה שאומר רש"י. ואלה מוסיף על הראשונים. שאל תחשוב שמתן תורה, שמה זה קדוש ברוך הוא רצה מתן תורה? להגיד לנו כמה הוא גדול, כמה הוא חזק, הוצאתי אתכם מארץ מצרים, זכור את יום השבת לקדשו, כבד את אביך ואת אמך, לא רק אותם. ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, כי תקנה העבד עברי, לקחת בן אדם מהשוליים של החברה, שהוא העבד, שהוא היה גנב, שהוא היה מכרו אותו, גם אליו תסתכל יפה, תסתכל, תחבק אותו, תעזור לו, שמח אותו, זה הדרך להתקרב לבורא עולם. זה הדרך שבה האדם מזכך את הנשמה שלו. הוא נטהר, הוא מתנתק מהחומר, הוא נותן אותו לאחרים, הוא עוזר להם. השם יזכה אותנו שבעזרת השם נהיה קשובים, קשובים, קשובים לשני, קשובים לחברה, קשובים אחד לרעהו. השם יעזרנו עד וכבר שמו ברוך ה' לעולם. רבי חנניה בן עקשיא אומר, אמן.